פרק סמך. קומי אורי כי בא אורך, וכבוד אדוני עלייך זרח, כי הנה החושך יכסה ארץ, וערפל לאומים, ועלייך יזרח אדוני, וכבודו עלייך יראה. והלכו גויים לאורך, ומלכים לנגה זרחך, שאי סביב עינייך וראי, כולם נקבצו ובאו לך, בנייך מרחוק יבואו, ובנותייך על צד תאמנה. אז תראי ונהרת, ופחד ורחב לבבך, כי יהפך עלייך המון ים, חיל גויים יבואו לך. שפעת גמלים תחסך, בכרי מדיין ועפה, כולם משבה יבואו, זהב ולבונה יישאו, ותהילות אדוני יבשרו. כל צאן קדר יקבצו לך, אלה נוויות ישרתונך, יעלו על רצון מזבחי, ובית תפארתי אפאר. מי אלה כעב תעופנה, וחיונים אל ארובותיהם? כי לי איים יקבו, ואוניות תרשיש בראשונה, להביא בנייך מרחוק, כספם וזהבם איתם, לשם אדוני אלוהיך, ולקדוש ישראל, כי פארך. ובנו בני נכר חומותייך, ומלכיהם ישרתונך, כי בקצפי הכיתיך, וברצוני רחמתיך. ופתחו שעריך תמיד, יומם ולילה לא יסגרו, להביא אלייך חיל גויים, ומלכיהם נהוגים. כי הגוי והממלכה אשר לא יעבדוך יובדו, והגויים חרוב יחרבו. כבוד הלבנון אלייך יבוא, בראש תדהר ותאשור יחדיו, לפאר מקום מקדשי ומקום רגלי אכבד. והלכו אלייך שחוח בני מענייך, והשתחוו על כפות רגלייך כל מנעצייך, וקראו לך עיר אדוני ציון קדוש ישראל. תחת היותך עזובה ושנואה ואין עובר, ושמתיך לגאון עולם משוש דור ודור, וינקת חלב גויים, ושוד מלכים תינאקי, וידעת כי אני אדוני מושיעך, וגואלך אביר יעקב. תחת הנחושת אבי זהב, ותחת הברזל אבי כסף, ותחת העצים נחושת, ותחת האבנים ברזל, ושמתי פקודתך שלום, ונוגסייך צדקה. לא ישמע עוד חמס בארצך, שוד ושבר בגבולייך, וקראת ישועה חומותייך, ושעריך תהילה. לא יהיה לך עוד השמש לאור יומם, ולנוגע הירח לא יאיר לך. והיה לך אדוני לאור עולם, ואלוהיך לתפארתך. לא יבוא עוד שמשך, וירחך לא יאסף, כי אדוני יהיה לך לאור עולם, ושלמו ימי אבלך. ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו ארץ, נצר מטעי מעשה ידי להתפאר. הקטון יהיה לאלף, והצעיר לגוי עצום, אני אדוני בעתה אחישנה.